מזמור שירו לאדוני שיר חדש, כי נפלאות עשה. הושיע לו ימינו, וזרוע קודשו. הודיע אדוני ישועתו, לעיני הגויים גילה צדקתו. זכר חסדו ואמונתו לבית ישראל. ראו כל אפסי ארץ את ישועת אלוהינו. הריעו לאדוני כל הארץ, פיצרו ורננו וזמרו. זמרו לאדוני בכינור, בכינור וקול שמרה. בחצוצרות וקול שופר, הריעו לפני המלך אדוני. ירעם הים ומלואו, תבל ויושבבה. נהרות ימחאו חף, יחד הרים ירננו. לפני אדוני קיווה לשפוט הארץ, ישפוט תבל בצדק, ועמים במשרים. לפני אדוני קיווה לשפוט הארץ, ישפוט תבל בצדק, ועמים במישרים.